טוב. אז ברוך השם חזרנו כאן תמידים כסדרם לשיעורים שלנו במעלה אדומים אחרי חודשיים ארוכים שאני הייתי בתקופת החגים בארצות הברית וגם במקסיקו והעברנו שם שיעורים ברוך השם ציבורים שהיו שם בן פורת יוסף התפלאתי עד מאוד איזה ציבור של תורה יש במקסיקו של בחורים ואברכים אוהבי תורה מחבבי תורה ודעת ולא יכולתי לשער כל מה שסיפרו לי אחרי שראיתי לו הוגד לי אפילו החצי אז ברוך השם שיש תורה בישראל לאו דווקא בארץ ישראל כמובן אין תורה כתורת ישראל ואין חוכמה כחוכמתה של ירושלים ולכן אני שמח להגיע כאן לחזרה לחבוש ביחד איתכם את הסף סלד בית המדרש עוד הפעם לזמן חורף זמן של יותר עמל התורה הגמרא אומרת סוף סוף דמד א' עמוד א' מסכת תענית צריך ללמוד תורה תמיד נכון כתוב והגית בו יומם ולילה כל ימות השנה אין קיץ וחורף וקציר ויומם ולילה לא ישבוטו כל הזמן צריך ללמוד תורה אבל אין אדם זוכה לרוב חוכמתו כך כותב הרמב״ם פרק ג' הלכה י' ג' בהלכות תלמוד תורה אין אדם זוכה לרוב חוכמתו אלא אם כן לומד תורה בלילה שנאמר קומירוני הלילה לראש השמורות כך למדה הגמרא מסכת תמיד דף למד בית עמוד בית תניא רבי אלעזר אומר כל הלומד תורה בלילה שכינה כנגדו שנאמר אצל איכה פרק בית פסוק י' ת' קומי רוני הלילה לראש השמורות שפחי כמים ליבך נוכח פני השם השם זה השכינה ולנוכח זה אם אתה קם בלילה ולכן ודאי יש מעלה גדולה לעסוק בתורה בלילה, זוהר מדבר על זה בלי סוף. הבאתי את הדברים באריכות, שוט מרכבות הרגמל חלק ד' סימן ז' באור החיים, ושם הערכתי הרבה מאוד, והבאתי את הזוהר ויחי בדף רשמם, והזוהר בפרשת בראשית בדף ממוו, והזוהר פרשת ויקרא בדף חב ג' והזוהר פרשת בשלח בדף ממוו, ובלי סוף גמרות אנחנו לומדים את זה, דף י' בבא בתרא, דף ק' י' מסכת מנחות, דף מסכת מועד קטן, דף י' ב' מסכת חגיגה, דף ג' עבודה זרה, בלי סוף אנחנו מוצאים את זה בשס רווי כמה אדם צריך לעסוק בתורה בלילה. עד היום היה לנו תירוצים למה לא עסקנו בתורה בלילה. למה? למה? עסוקים! עסוקים! אז אתה מגיע שמונה זה מנחה, שמונה וחצי ערבית, או קצת זמנים תלוי בשעון מתי השקיעה, ואתה מגיע הבית, אתה מפורק, עייף, הולך לישון, יצא אדם לפועלו, בבוקר ולעבודתו, עד מתי עד הערב, חוזר. אבל עכשיו ברוך השם שהשקיעה מוקדמת, לא תהיה מוקדמת ממנה, אין יותר מוקדם מרבע לחמש, אין שקיעה בארבע וחצי, רבע לחמש זה הכי מוקדם, מעכשיו ומעלה צריך לעסוק בתורה. אבל הגמרא מקללת, בלי כחל וסרק, ישר ולעניין אצל חז"ל. אומרת הגמרא למד א' עמוד א' מסכת תענית, כל מי כאן, כל מי די יוסף יסף, מין די לא יסף יאסף. מי שיוסיף תלמוד תורה בלילה, יוסיפו לו חיים, מרבה תורה, מרבה חיים, מרבה תורה, מרבה צדקה, מרבה תורה, מרבה לעולם הבא. מי שמוסיף, יוסיף, יוסיפו לו. מן די לא יוסיף יאסף. אמר רב יוסף, מה יאסף? אמר רב יוסף תקברנה אימה, אמא שלא תקבור אותו. ישר לעניין, לא באים אליך ככה ולא אחרת, אמא שלא תקבור אותו. קצת קשה להגיד שלמי שלא יוסיף תורה בלילה, אמא שלא תקבור אותו, הרי גם ככה אנחנו רואים בעיניים שלנו הרבה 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 כאלה שעוד לא עוסקים בתורה בלילה, ולא עוסקים בתורה בכלל, ואמא שלהם לא קוברת אותם. הם קוברים אותה וגם לפעמים שמחים, תלוי איזה אמא יש להם, יש לפעמים חילונים ששמחים, הגמרא אומרת כשאדם נפטר מברכים ברוך דיין האמת מצד אחד, מצד שני הטוב והמטיב. למה הטוב והמטיב? השאירו הכסף. אז זה תמיד תלוי, אם השאיר הכסף הטוב והמטיב. מישהו שאל אותי אם לא השאיר כסף, השאיר חובות, מה צריך לברך על זה? אמרתי לו ברוך שפטרנו מעונשו של זה, השאיר לך רק חובות. אצל הספרדים לא משאירים הרבה, אשכנזים ברוך השם כשהוא נפטר הוא משאיר. לכן אצל אשכנזים אומרים המקום ינחם אתכם. יעני המקום, הווילה, הבית, הזה, זה מה שינחם אתכם. אצל הספרדים תנוחמו מן השמיים. מה נעשה? לא השאיר כלום, אז לפחות מהשמיים יהיה לכם נחמה. בכל מקרה, קשה עד מוות לפרש שבאמת זה הפשט, שאמא שלו תקבור אותו אם הוא לא יעסוק בתורה מכאן ואילך, מאז שהימים מתארכים, הלילות מתארכים, איך יכול להיות? הרי איננו הרואות שלא ככה. הרבה לא עוסקים בתורה בלילה, ואמא שלהם לא קוברת אותם ולא כלום.
אלא כל הרעיון כאן אמא שלו זאתי השכינה, כך לומד הזוהר. זוהר פרשת, ויקרא, דף ח' עמוד א', הזוהר כותב בפשעיכם שולחה עמכם. איזה אמא שלנו ששולחה? זאתי השכינה ששולחה, שבעה הכרות היו, שרה, רבקה, רחל, חנה, צילפונית, שונמית עם הציון. שרה, רבקה, רחל, חנה, כולכם יודעים שהיו הכרות, סמך ד' מסכת יבמות מוכר. צילפונית, אמא של שמשון הגיבור, אשתו של מנוח, נכון? צדיק א' עמוד א' בבא בתרא. שונמית, זאתי האישה משונם שאלישע מברך אותה במסכת ברכות בדף י' עמוד ב', הנה האישה אלוהים עובר עלינו, תמיד נעשה לו עליית קיר קטנה ונשים שם שולחן מטעם כיסא ומנורה והירקי יבוא אלינו יסור שמה, והוא מברך אותה ונולד חבקוק מהברכה שלו, לכן הוא נקרא חבקוק, שתי חיבוקים, אמא שלו חיבקה אותו, ואחר כך אחרי שהוא מת, הנביא אלישע בעצמו ויזרע לנער והחיה אותו, נתן לו עוד חיבוק, תפתחו זוהר, הקדמת הזוהר בדף זין. לכן הוא נקרא חבקוק, שתי חיבוקים. שרה רבקה רחל חנה, צילפונית, שונמית, השביעית ההכרה עם הציון. ולכאורה אין לזה פשר, מי זאתי עם הציון שהיא ההכרה? זוהר ויקרא, דף ח' עמוד א', בפשעיכם שולחה עמכם, זאתי השכינה הקדושה שהיא ההכרה עכשיו בגלות. לעתיד לבוא, אומר המדרש, בארץ ישראל יש אבנים טובות, מרגליות, כסף, זהב, פלטיניום, מה שאתה רוצה יש בתוך האדמה. אז למה אנחנו לא רואים את זה? אומר המדרש, גם ככה אומות העולם רוצים את ארץ ישראל גם בלי כל זה. אם היו מוצאים את זה, או עלינו, בכלל היו גומרים אותנו, אזי חיים בלעונו בחרות הפן בנו. היו לוקחים את כל הארץ הזאת. ולכן רוני הכרה לא ילדה פצחי רינה וצהלי לא חלה, זה הפטרה של השבוע, שבוע שעבר, פרשת נוח. רוני הכרה לא ילדה, מי זאתי רוני שהיא תהיה הכרה? הרי אישה הכרה בצער. אישה הכרה אומרת, הגמרא למד א' עמוד ב' מסכת בברכות, אמרה חנה דדי עם אלה שנתת לי, למה? אם אתה מביא לי בן טוב, לא, אלך ואסתר בפני אלקנה בעלי, ואין אתה עושה תורתך פלסטר, ואתה כתבת שהיא משקה אותה מים המערערים, והיא הכרה, אז היא יולדת. אז אני רוצה, אז תיתן לי בנים. הגמרא אומרת, סמך ד' בסכת נדרים, כך למדנו גם כן בזוהר, פרשת בראשית כף ד', אישה בלי בנים חשובה כמו מתה. אבל היא בנים ועם עין, מתה אנוכי. אז רוצה בנים, אז מה פתאום אומר הפסוק, רוני הכרה לא ילדה? פסוק מוזר. הגמרא ברכות יהודה מודה א', שאל מין את ברוריה אשת רבי מאיר. רוני הכרה לא ילדה? רוני בצער, למה רוני? רוני זה שמחה. רון, גיל, זה לשונות נרדפים לשמחה. אז מה פתאום רוני הכרה לא ילדה? משום דה הכרה רוני? ככה הוא שואל אותה? אמרה לו ברוריה, רוני הכרה זה כנסת ישראל, רוני דלא ילד הבנים לגהינם כביתייכו. תשמחי כנסת ישראל, שאת לא יולדת בנים לגהינם כמוכם, אמינים, שאתם הולכים לגהינם. אין הכוונה הכרה לגמרי, הכוונה הכרה מילדים רעים. יש לה הרבה בנים, אבל אין בנים רעים. ולכן הפסוק אומר, רוני הכרה, שאת הכרה מרעים, מרשעים את הכרה. כי עם ישראל כולם צדיקים, כולם קדושים, כולם תיאורים, הבעיה לפעמים שכולם פותחים את פיהם, אבל סוף סוף כולם צדיקי עולם. הגמרא אומרת, דף עין תת במסכת, תיבמות, שלושה מידות באומה זאת, ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים, ודאי שצריך לשמוח, אז היא תהיה שמחה. אבל באמת שאלה, למה רוני הכרה? רוני זה רמז לארץ ישראל, היא הכרה, היא לא יולדת את הזהב, את הפלטיניום ואת הנפט, היא לא יולדת. שתשמח עכשיו שהיא לא יולדת. כי אם היא הייתה יולדת את זה, עוד יותר היו רוצים אומות העולם את האדמה. ולכן רוני הכרה, תשמחי את ארץ ישראל שאת הכרה. לפי זה צריך לבאר, מה פתאום תקברי נעימה? על מה תקברי נעימה? על זה שלא הוסיף תורה בלילה? אלא תקברי נעימה, הפשט שאימא שלו השכינה תקבור אותו. מה הכוונה? הוא לא נותן לה יותר כוח. עיקר הכוח שנותנים לשכינה זה על ידי תורה. עכשיו מה אכפת לי? נותן לה כוח, לא נותן לה כוח, מה מזיז לי? מזיז לך, כי את השורש נשמה שלך אתה מתקן. כמה פעמים הזכרתי את זה? כמה פעמים הזכרתי את זה? זה צריך להיות לכם על הלשון כבר, מרגילה בפומה, י' ז' עמוד א' ברכות. יש דברים שצריכים להיות לכם כבר על הלשון. זוהר פרשת וירח אביו, זוהר פרשת האזינו רש צדיק זין, הזוהר כותב שמה, שיחת לא, כשאתה עושה עוונות, אתה משחט להקדוש ברוך הוא, לא, בניו מומם, בעצמך אתה נותן מום, אין לך מום יותר גדול ממי שיש לו תורה ולא עוסק בה. אנשים חושבים שכדי לעשות בעצמו מום, הוא צריך בקום ועשה לעשות עבירות, ללכת עם אישה, לחלל שבת, לבעול נידה, לאכול בלי לברך, לדבר בקדיש, הוא צריך לעשות משהו, וזה טעות. לפעמים בשב ואל תעשה, הוא עושה בעצמו מום. נתנו לך תורה,
תתקע דורות, גנוזה, חמדה גנוזה תתקע דורות לפניי. קדוש ברוך הוא, להיפרד ממנה קשה לי, ככה אומר המדרש, הוא לא רצה לתת לנו את התורה מרוב שהוא אוהב אותה. צריך להבין את המדרשים האלה, אבל זה הפשט של המדרש. ואתה קיבלת שכל חושב, קיבלת נשמה מן העליונים, למה אתה מבזבז את הזמן שלך? הגמרא אומרת חגיגה דף ג', זה הוא שותה, זה המאבד כל מה שנותנים לו. הבאת לו בגדים, קרא אותם, תינף אותם, לכלך אותם. הבאת לו כסף, איבד את זה. הבאת לו אוטו, שבר את זה. מה שאתה מביא לו, הורס, משגדה, זה נקרא שותה. אותו דבר, איזה הוא שותה מאבד כל מה שנותנים לו. נתנו לך נשמה מהעליונים, נתנו לך תורה, נתנו לך שכל חושב. איך אתה מאבד את זה? איך אתה מאבד את זה? ולכן, מה זה תקברי נעימה? אתה לא נותן כוח לשכינה, כאילו היא קוברת אותך, אומרת, אז גם אתה לא תקבל ממני שפע. זה כל הפשט תקברי נעימה. מי שלא לומד תורה, מי יום תבר מגל, הגמרא קורא לזה. בבא בתרא קכ"א, מסכת תענית, למד עמוד ב', הגמרא אומרת, יום תבר מגל, היום של ט"ו באב, היו כורתים עצים למערכה. עכשיו, כשצריכים לשים עצים, אז העצים שהיו שמים בבית המקדש על המזבח, הם צריכים להיות עצים יבשים. למה? כי אם יהיה להם איזה לחלוכית, יהיו לחים, יהיה בפנים תולעים. עץ שיש בו תולעים פסול מלעלות אגבי המזבח. אז כל הקיץ, יולי, יוני, אוגוסט, שמש הוציא חמה מן הארתיקה, שמש קודחת, כל התולעים כבר לא נמצאים בתוך העצים, הם נמצאים בתוך מעבה האדמה, הם מחפשים קור, מחפשים לחלוחית, מחפשים לחוט, אז נמצאים באדמה, לא בתוך העצים, כי שמש קופחת על העצים. אבל מיום ט"ו באב ומעלה, תש כוחה של חמה, החמה כבר לא חזקה יותר, ואז כל התולעים עולים בתוך העצים. כשהם קורטים עצים, לשים אותם על גבי המזבח, כל העצים מתולעים. הכל מלא תולעים. ולכן מטו באב הפסיקו לקרות עצים. ככה אומרת הגמרא. טוב, מה יעשו כל החורף עם הקורבנות? יש להם כבר סטוק. יש להם שמה איזה סטורג', יש להם מחסן, מחסן מלא בעצים שקרטו כל הקיץ בשביל כל החורף. אומרת הגמרא, וביום הזה עשו חגיגה. למה עשו חגיגה? יום ט"ו באב עשו חגיגה. למה? קראו אותו יום תבר מגל. המגל שחותכים איתו את העצים, היינו הגרזן, שחותכים איתו את העצים, היו תבר, שוברים אותו. אז למה עושים חגיגה? תראו מה כותב רבנו חננאל. שמהיום הזה ואילך כבר לא עסוקים בענייני מצוות, יכולים להתעסק בענייני תורה. אז עושים מסיבה. על מה המסיבה? שיש לנו מעכשיו זמן לעסוק בתורה. המסיבה על מה? לא שעסקנו בתורה. מסיבה, איזה כיף. אך, ראיתם פעם אנשים שאוכלים סעודה טובה? איך הם מבסוטים על הסעודה? אתה רואה אותה, אורך הוא מתאבד על האוכל. בהזכרות. בהזכרות, אה? יש הרב המעופף. כל פעם אתה רואה אותו במקום אחר. בהזכרות, בבריתות, בחלוקות בית. איפה שיש אוכל הוא נמצא. מה נעשה? זה נאמר גם תבן, גם מספורה ואימן. אז ממילא, זה אדם שהוא אוכל הרבה, הוא, שבא אליו אוכל, אני עשיתי פעם שיעור במיימי באיזה בית כנסת, נידח, לא היה מקום להחיות את הבית כנסת הזה. מת, מוות קליני, מוות לא קליני, מת מקום. כי היה שם איזה מישהו ששלט לו, לא כל כך אהבו אותו, וזה מת. אז הזמינו אותי לעשות שם שיעורים. עכשיו, למה הוא הזמין דווקא אותי? כי הוא ידע שאנשים יבואו, לא באו. לא באו. אז מה הוא יכול לעשות? אמרתי לו, תשמע מותק, אתה רוצה באמת שאצליח, תביא פה סושי חינם, ותביא קצת פרנס פריש, ותביא קצת פרי פריש, ותביא קצת זה, ותביא זה, ותראה איך מים. עשינו ככה, פרסמנו בכל העיר מודעות, לא היה מקום לשבת. מקום לשבת. אז מה באו לשמוע את המילים היפות מהפה שלי? יותר באו נראה לי בשביל הסושי, כי עובדה שכשעשינו את זה בלי סושי לא באו. אז ששאלנו אותם למה לא באתם, שבוע שעבר היה. אז כל אחד, לא ידענו שהיה, כן היה. דווקא היינו באים, מה אתה חושב, באנו בשביל האוכל? שבוע הבא יש אוכל, כן? ככה הם, זה הרעיון. אנשים פשוט, אם כשיש אוכל, אוכל מביא אנשים. וזה שאלות ותשובות מרכבות ארגמן בחלק א' סימני באור החיים, יש שם התשובה המקורית ביותר, ושם אני נשאלתי בית כנסת בברוקלין. הם עושים שיעורי תורה ומביאים אוכל לשיעורי תורה, אבל באים לא רק אנשים שרוצים ללמוד תורה, לא רק רציניים, אלא כל מיני ערכים פרחים. כל מיני אנשים מהרחוב שמחפשים על אימוף את אוכל חינם. האם ראוי להביא אוכל ולהכניס כל מיני גם צ'ילי מילי כאלה לבית הכנסת? הגם שהם לא באים בשביל לשמוע, באים בשביל האוכל. או שמעדיף לא להביא אוכל ויבואו רק הרציניים ונבנה גרעין של רציניים.
מה עדיף? עם אוכל וכל מיני, כל מיני, גם תבן, גם מספור, כולם הגיעו, או שמה עדיף רק אוכל? ואני כתבתי אחרי פלפול גדול, הבאתי את הזוהר תולדות קוף למד וב. זוהר תולדות כותב שם, זוהר מבעיל, שכל ההבטחות שהבטיח הקדוש ברוך הוא בתורה לא הועילו ליישר את ישראל. כלום. רק הבטיח להם שלעתיד לבוא יהיה סעודה גדולה, סעודת לוויתן, כולם מתיישרים. והזוהר אומר, לא היה דבר יותר גדול לעם ישראל כמו הנחמה של הסעודה לעתיד לבוא, סעודת לוויתן, בבבת רעין אי, נכון? קוף יוטט עמוד בית פסחים, יש שם סעודה גדולה שעתידה לעשות הקדוש ברוך הוא לצדיקים, זה מה שמחכים, לאוכל. מכאן אתה רואה שאוכל מיישר אנשים, אז למה לא להביא? הבאתי את הגמרא כ"ח עמוד א' מסכת ברכות, הגמרא מביאה שם המחלוקת בין שתי החכמים, האם מי שתוכו כברו ייכנס, או גם מי שלא כתוכו כברו ייכנס. ובאמת המסקנה, אחרי כל הפלפולים שמה, שצריך לפתוח את הבית מדרש וכולם ייכנסו. אז הוא עכשיו אוכל, ברוך השם שנכנס, נכנס לבית כנסת, אז יוכל, מה יש? יש שם מיליונרים, מה זה בשבילכם שתי מגשי סושי? פה זה משהו. אבל שמה זה כלום, אז תביא. ולכן לכתחילה ככה הגמרא אומרת, גדולה לגימה שמקרבת את הרחוקים, ולכן ודאי שעדיף להביא אוכל כדי לקרב אנשים לאביהם שבשמיים. ולפי זה רבותיי, לפי זה, על מה עשו סעודה? על מה עשו סעודה? יום תבר מגל, על מה הסעודה? על מה השמחה? שיש זכות ללמוד תורה. אנשים שאוכלים מבסוטים. יש רמק, והוא כותב שאיך שאדם אוכל, ככה הוא מקיים את המצווה עונתה, לא יגרע. אתה רואה אדם, כי כתוב בפסוק, ואכלה אישה ומחתה את פיה ואמרה לו פעלתי כל אבן. לא הכוונה אכלה באמת, אלא הלכה עם מישהו אחר, מחתה את פיה, אין הכוונה פה של מעלה, אלא פה של מטה, ולא פעלתי כל אבן, אני אומרת לא אכלתי. אני נאמנת לבעלי, ובאמת היא אכלה, אכלה במקום אחר, בשדות זרים, במסעדה אחרת. אז מכאן שיש השוואה בין אכילה לבין המצווה הזאת, לכן איך שאדם אוכל הוא גם ככה במצווה הזאת. אז אם אתה רואה בן אדם אצלי בקהילה שלי במיאמי, היו מתפרעים בסעודה שלישית. מתפרעים. אז לא היה לי שום דרך להרגיע אותם, חוץ מלגלות להם את הרמה כזה, ואז פתאום אתה רואה כולם כבשים, בני שנה תמימים, אוכלים בעדינות. אתה יכול להעביר לי בבקשה את החומוס, את החומוס, שמה את החומוס. בדרך כלל אני רואה עריות, פנטרים נמרים. ופתאום נהיו כאלה עדינים. שבוע אחרי עוד פעם חזרו לסורם ושחררו מכל הסיפור. אבל סוף סוף מזה אפשר לראות איך שבן אדם אוכל, ככה הוא גם מקיים את המצווה הזאת, כי שתי המצוות האלה יש קורלציה ביניהם, שתיהם זה ממש מצוות של יצר הרע שצריך אדם לקדש את עצמו, ושתי המצוות האלה הם ביותר, יותר מיתר המצוות. אבל על כל פנים מה שאנחנו רואים מכאן, שעשו שמחה וסעודה על מה? על זה שיש לנו זכות לשבת וללמוד תורה. ולכן עסק התורה צריך לעשות עכשיו יותר מתמיד דווקא בלילה. ויש מעלה לעסוק בתורה בלילה. והזכרתי רק מקצת מאמרי מקומות ככה על קצה המזלג שמונחים בזיכרוני, אבל חז"ל רבועים בזה. שו"ת מרכבות ארגמן, חלק ד' סימן ז', ושם אני נשאלתי מה עדיף, מה עדיף. האם עדיף להתפלל ערבית מוקדם, חמש אתה כבר מתפלל ערבית, אפילו קצת לפני, אם זה בפלאג, אתה יכול כבר אפילו בארבע. אבל סוף סוף הולך מתפלל ערבית, מחכה לצאת הכוכבים, עושה קריאת שמע על המיטה, יוצא ידי חובת קריאת שמע של ערבית, הולך לישון, קם בשתיים, קם באחת. עוסק בתורה כל הלילה, תפילה בנץ והולך לעבודה, או שמעדיף להתפלל ערבית, לשבת ללמוד תורה עד אחת, שתיים, ואז ללכת לישון ולקום לשחרית. מה עדיף? מה עדיף? חלק ראשון של הלילה לעסוק בתורה, או חלק שני של הלילה? מדברי רבותינו המקובלים עולה להדיה שהחלק השני של הלילה הוא לאין ארוך ואין שיעור מעלתו גדולה מאשר החלק הראשון של הלילה. חלק ראשון של הלילה זה דין, והוא רחום יחפר אבון ולא ישחיל וירבה לשיבה פה ולא יר כל חמתו, מבטלים ארבעה מלאכים, אף אבון משחית חימה, זוהר, פרשת בראשית דף כ"ג, שאלות ותשובות מרכבות ארגמן חלק א', לא, חלק ג', כן? חלק ג', לא רחיים, סימן י', ושם הערכתי הרבה בפסוק הזה וברמזים שיש בו, ולמה אומרים והוא רחום לבטל את הארבעה מלאכי משחית שמתעוררים בליל, חלק ראשון, חלק שני נקרא לילה, חלק ראשון נקרא ליל, ולכן בליל אומרים ליל מנוחה, למה? לך תנוח, ליל מנוחה, אבל בלילה אומרים לילה טוב. למה לילה טוב? טוב זה התורה, לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו, תעסקו בתורה בלילה. לילה טוב, טוב הקדוש ברוך הוא נכנס לגן עדן.
כתוב, באתי לגניח אותי קלה, מתי הוא בא? אחרי חצות ליום, הקדוש ברוך הוא נקרא טוב, טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשיו, ולכן בחלק השני אין ספק שלפי המקובלים עדיף, בהערה בתשובה שלי ציינתי לכל המראה מקומות שזכרתי על המעלה הגדולה של הלילה, בלימוד תורה של הלילה, מהזוהר והזוהר החדש והתיקונים, אתם מוצא בלי סוף שהזוהר מדבר, במיוחד זוהר, זוהר ויקרא, דף חף ג' חף ד' חף ה' חף ו', כל הזוהר מדבר שם, זוהר לך לך, צדיק ג' צדיק ד' צדיק ה', כל הזוהר, הצדיק ו', שם הוא מדבר על ברית מילה ועל החברים שהתאספו לילה לפני המילה ולעסוק בתורה. בקיצור, לפי המקובלים חלק שני של הלילה אין לו דמות ושיעור, הכי טוב. גם העולם שקט, אף אחד לא מציק לך עם אס-אמסים, אף אחד לא מציק לך עם פלאפונים, כל הילדים יושנים, האישה יושנת, יש לך שקט ביישוב הדעת לצלול לתוך הלימוד ולעשות בו חיל. אבל לפי הפשטנים זה לא בטוח שזה ההלכה, מה עדיף? עדיף חלק ראשון או חלק שני? הבאתי כל מיני ראיות מהש"ס לכאן ולכאן ופלפלתי בשקלא וטריא, אולי פעם נעשה על זה שיעור. ולהלכה העליתי שאין כאן גדר ברור, אלא כל אחד יעשה מה שנראה לו נכון ומביא אותו למטרה הנחשפת שיהיו דברי תורה מחודדים בפיך. זה התשובה. זה התשובה. אז מה עדיף? חלק ראשון של הלילה או חלק שני של הלילה? לא יודע. תלוי איזה בן אדם אתה. תלוי מה רוחות חיים שלך. אם חלק ראשון אתה מרוכז, אז תלמד חלק ראשון. אם חלק שני יותר טוב לך, תלמד חלק שני. העיקר שכשאתה סוגר את הספר, הלימוד איכותי. הלימוד טוב, הלימוד ברמה. לא סתם קצת לקחת לי ליקוטי הלכות מפה וקצת קראת לי ליקוטי מוהר"ן משם וחוק לישראל כאן לפני שחרית ושתי הלכות לפני ערבית ועשית לי פה משמש. מה זה? זה תורה? איזה תורה זה? הוא לומד לך פה סימן אחד פעם פה בפלא יועץ ולומד לך פרשת שבוע של הבן איש חי ולומד לך קצת פה ליקוטים ולומד לך קצת פה, לא מזלזל באף אחד מהספרים אבל לא ככה גודלים בתורה, לא ככה זוכים לכתרה של תורה, זה לא נקרא עמל התורה. אתה צריך שיהיה לך שתי סוגים של לימודים, לימוד עיוני, קשה, מעמיק, טור, בית יוסף, שולחן ערוך, גמרא, בעיון, עם תוספות, עם ריף, ולימוד קל יותר. היינו מה? זוהר בגריסה, זוהר עם הבנה עם המתוק מדבש, בקיאות בשס, לא משנה מה, שתי סוגי לימודים. עיקר המגמה שלך תהיה בעיוני. וככה זוכים לכתרה של תורה, ככה המוח מתחדד, ככה המוח מבריק, זה קשה, זה מתיש, זה מעייף, זה טוב אני, אבל ככה גודלים. ומי שיעשה את זה זוכה לכל המעלות שנאמרו בתורה. מה? אורך הימים בימינה ובשמאלה עושר וכבוד, מקבל ממשלה וגדולה, זוכים ממנו עצה ותושייה, נעשה כנחל המתגבר ומעיין שאיננו פוסק. תפתחו את המשנה במסכת אבות פרק ו' משנה א'. כל המעלות הטובות נאמרו רק למי שעוסק בתורה בעמל, בתורך. אין כוח, אז תפתח את הספר ותלמד גם שאין כוח. כמה פעמים אני פתחתי את הספר ולא היה לי כוח? שנים לקח לי עד שהתחלתי לפתוח וחיכיתי מתי כבר אני פותח את הספר. שנים! היום שאני כבר מחכה מתי לפתוח את הספר, אז אני צריך ללך לעזור עם הילדים, צריך לעשות קניות בבית, צריך לעזור עם האישה. אבל עד שאתה מגיע, והלב שלי כל הזמן חושק מתי כבר אני מגיע לתורה. אבל עד שבן אדם מגיע למדרגה הזאת של מתי כבר אני פותח את התורה, מתי זה נותן לי נחת? הרי התורה הזאת נקראת סמים! זאת התורה, דף זין עמוד א' תענית, זאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, זכה נעשה שם חיים, לא זכה נעשית לו שם המוות. שמים! היה פעם איזה רבא אחד, העביר שיעור, אמר לי, העביר שיעור בכלא. אז הוא אמר להם, התורה הזאת יש בה שמים! שנאמר כך לך שמים, זה שם, זה שם חיים! אז הוא אמר, איזה אחד האסירים תפס לי את הכלא ואמר, איפה הרב, איפה יש פה שמים? איפה שמים, איפה? טוב, זה לא הפשט שהוא התכוון, אבל סוף סוף זה מה שהוא, זה מה שהוא רוצה לומר, שהתורה ממכרת, אבל זה אחרי הרבה שנים, זה אחרי הרבה עמל וטורח ויזע ודמעות וכיתות אחרי כיתות, אתה מקטט עצמך על התורה, זה רק ככה זוכים לכל המעלות, רק ככה. עכשיו הבן אדם היה אומר לי, הרב, אבל אני עושה סדרים, למה לא שומעים את התפילות שלי? אני לומד, למה לא עוזרים לי ואני לא רואה ישועות? למה אין קלה? למה אין ילדים? למה אין פרנסה? בוא חביבי, בוא, תסביר לי בדיוק מה אתה לומד?
לומד, בבוקר יש לי חוק לישראל אחרי זה, ואחרי זה אני יושב, לומד שיעור תורה אצל הרב פלוני אלמוני המקובל, שמעת עליו על המקובל? אז אני לומד אצלו. ואחר כך בערב יש לי אצל הרב, הוא בא מתל ציון, אני מלמד, לומד איתו. אחר כך, ואחרי צהריים, אני הולך בבוקר, מדף היומי, אני הולך ללמוד אצל ההוא. אחרי זה קצת אני קורא בין מנחה לערבית איזה קצת ליקוטי מוהר"ן, ואחר כך קצת ליקוטי מלאכות, אחר כך קצת ליקוטי בתראה, אחרי זה קצת בבא בתרא, קצת מפה, קצת משם, הנה אני לומד. זה לא נקרא לימוד. זה טוב לעם הארץ למלא את הזמן שלו בתורה, יותר טוב מכלום, יותר טוב מכלום. אז ודאי מברכים אותו, גם ברוך תהיה, יופי. אבל לא לזה כיוונו חז"ל, כשחז"ל אומרים שאתה רוצה שיענו לך לתפילות, שאתה גוזר למטה, גוזרים על זה מלמעלה, שאתה נעשה כנחל המתגבר ומעיין שאיננו פוסק, שאתה מקבל אורך ימים בימינה ובשמאלה עושר וכבוד. כל המעלות האלה נאמרו רק למי שעמל על התורה. שובר את עצמו על התורה, אבל מישהו ככה ככה חצי חצי, יש לו מעלה, אני לא אומר עכשיו שלא ילמד, שימשיך ללמוד את זה עדיף מאשר כלום. ולכן כשאתה מרוכז תלמד את החלק העיוני, כשאתה לא מרוכז תלמד את החלק היותר קל, אבל אל תתפרס יותר מדי. המשנה אומרת לא כל המרבה בסחורה מחכים, לא צריך להרבות בסחורה יותר מדי, סחורה היינו בדברי תורה, אלא תלמד בהבנה ואז הקדוש ברוך הוא יושיע אותך. ולכן אנחנו רואים מכאן לעדיה שחז"ל מדברים על המעלה הגדולה של לימוד תורה בלילה. ולכן אני אומר, וזה ככה פסקתי, ככה אני עומד מאחורי הפסק שלי. מה עדיף, חלק ראשון של הלילה או חלק שני של הלילה? הכל תלוי מי אתה. מה מביא אותך למטרה שיהיו דברי תורה מחודדים בפיך? אתם יודעים כמה פעמים אחרי דרשות, אני חושב כמעט אין דרשה, שאני בא ולא שואלים אותי, הרב תן לי סגולה לזיכרון, הרב תן לי סדרים, תעזור לי מה לעשות, מה אני אלמד קודם, מה עדיף ללמוד. אני אומר, אי אפשר לענות על זה. אי אפשר לענות. מה שמתאים לי לא מתאים לך, מה שמתאים לך לא מתאים לו. כל אחד האורחות חיים שלו, והחידוד שלו, וההבנה שלו, היישוב הדעת שלו, האישה שלו, הילדים שלו, הפרנסה שלו, הכל משתנה. חז"ל אומרים נ"ח עמוד ב' מסכת ברכות, כשם שפרצופיהם שונים, דעותיהם שונים. אפילו הדעות שלנו שונים אחד מהשני. יש אחד זכרן גדול, אחד שכחן גדול, אחד פלפלן גדול, כל אחד מה שהוא, ולפי זה הוא צריך לקבוע לעצמו את הסדרים. ולכן אני הבאתי ראיה מהתז. תז רבי דוד סגל היה גאון עולם, הוא היחיד שיש לו ביור על כל הארבע חלקים שולחן ערוך, אור החיים, יורי דעה, אבן העזר, חושן משפט. תז רבי דוד סגל, אבן העזר, סימן חף A. ושם הוא כותב פשט על הפסוק בתהילים. מעניין. במרכבות ארגמן שלי אתם תוכלו למצוא הרבה פעמים בתוך ההלכות שאני מכניס רמזים ופרפרות ורעיונות שעלו לי תוך כדי התשובה שאני כותב. אז לפעמים זה בתוך התשובה, לפעמים זה בהערות למטה, אבל ככה דרכי, ככה אני עושה. בתז אתם לא מוצאים שהוא שם פשטים בכל מיני פסוקים ופרפרות ורעיונות, אבל פתאום, אחרי שאתה לומד, עמוד ההוראה המובהק לשעה ולדורות היה רבי דוד סגל. ובתז שלו, בטורי זהב שלו, באבן העזר סימן חפי, פתאום החליט לצאת ממנהגו וכותב פרפרת. טוב, מה הפרפרת שהוא כותב שם? אז הוא כותב פרפרת על הפסוק בתהילים, שב לכם משקים מקום, מה ההמשך? אוכלי לחם העצבים, כן ייתן לי ידידו שינה. אז אומר התז, שב לכם משקים מקום, אלה שמשכימים לקום בבוקר, בשלוש בבוקר כדי לעסוק בתורה, והם לא לומדים ולא מבינים ועייפים ועצבנים ואוכלים לחם בעצבים ועצבנים על כולם, שב! מה זה שווה לכם? שב לכם, משקים מקום, אוכלי לחם העצבים, אתה עצבני כל הזמן. וכל פעם הוא לומד, הוא נרדם. כל פעם הוא לומד, הוא נרדם. כל השיעור הוא נרדם. עד שיבוא רבי חנניה בן עקשיא המאיר הלאומי ויקיץ אותו לענות ישם רבה. ברוך השם שהגיע. גם זה טוב. היה מישהו בא פעם לחזון איש ושאל אותו, רבנו, אני כל פעם שאני בא לשיעור שלך אני נרדם. 20 שנה. והחזון איש אמר לו, אז מה אתה רוצה עכשיו? אמר לו הרב, אחרי 20 שנה שאתה רואה שאני מתמיד, למרות שאני כל פעם בשיעור שלך אני עושה עילוי נשמה ואני חוזר למטה אחרי השיעור, אבל אתה רואה אני מתמיד, אתה יכול לתת לי פטור, למה שאני אשן פה? אני לפחות אני לא נוחר, לא עושה לך רעש, יש כאלה גם וואי וואי וואי, קונצרט של הפילהרמונית, הוא בא עושה לך בשיעור. אבל בדרך כלל לא עושים, הוא אני יושן פה נרדם בשקט דממה, בא רבי חנניה, אומר קדיש ואני הולך. לא עדיף שאני כבר ישן בבית, אז החזון איש אמר לו, לא, תמשיך לבוא לפה. אמר לו, רבל, אני לא לומד כלום כבר 20 שנה, זה לא בתלתה וחזקה. 20 שנה וחזקה, חזקה שעוד 20 שנה אני ארדם. עד רבה, כשאתה זקן יותר, אתה נרדם יותר. נו, אז מה?
לבוא או לא לבוא, אמר לו, כשאתה חוזר כל יום לבית, והילדים שלך שאלו אותך במשך 20 שנה, אבא, למה אתה מגיע בשעה מאוחרת הביתה? מה אתה עונה להם? אז הוא אמר להם, הוא אמר לו, אני עונה להם שאני הלכתי לשיעור תורה של החזון איש. אמר לו, ראית איזה דין חינוך עשית? 20 שנה אתה מלמד את הילדים שלך לבוא לשיעור תורה. אמר לו, אבל לא לימדתי אותם. אמר, הם רואים שאבא חוזר מהבית אחרי שהוא היה בשיעור תורה, זה הדבר הכי גדול, לזה יעמוד לך הזכות הזאת שהילדים שלך יהיו תלמידי חכמים. תמשיך לבוא. המשיך לבוא וישן. נרדם. אבל לא משנה, עצם הרעיון כאן, אתה רואה שסוף סוף כותב עטורי זהב, שב לכם משקיעים מקום, כן ייתן לי ידידו שינה. הקדוש ברוך הוא מפרגן לילדים שלו שינה. תישן טוב, תאכל טוב, תנוח טוב, אבל כשאתה לומד, אריה. כשאתה לומד, פלאפון סגור. כשאתה לומד, כולך בלימוד. אין דיבורים מיותרים, אין פרפראות וקשקושים. אתה כולך בלימוד 24/7 עסוק. כל המציאות שלך זה תורה. אתה תראה איך הקדוש ברוך הוא מביא לך אפגרייד ואיך אתה עולה בלימוד לאט לאט. אבל כל זה רק אם הוא עוסק בתורה בעמל. ולפי זה, האינדיקטור שלנו, הנר המנחה אותנו לכל הסדרים, עם מי ללמוד, מתי ללמוד, כמה ללמוד, איך ללמוד, באיזה אופן ללמוד, כל השאלות שעולים לכם בלימודי התורה, האינדיקטור, הנביגיישן שלנו, אם להימין, אם להסמיל, אם הרב הזה ללכת או לשיעור הזה, האם לקום בנץ או עדיף להתפלל, ללמוד יותר תורה ולהתפלל אחר כך בשמונה, האם כל השאלות שעולות לכם, עם מי ללמוד, איך, כמה, מתי, איזה חזרות, כל השאלות, הקושיה שמנחה אותנו, איפה אני אגיע למטרה הנכספת שיהיו דברי תורה מחודדים בפיך. וזו התשובה שלך. שיהיו דברי תורה מחודדים בפיך, זה מה שאתה צריך לעשות, ולבדוק אם אני לומד את זה, זה יותר טוב לי, אם אני לומד איתו, אם אני לומד בנץ, אם אני לומד אחרי הנץ. אתה צריך להרגיש את עצמך לעשות קצת כמה שנים עם זה, כמה שנים עם זה. אני הייתי הרבה שנים בברוקלין, ועד היום, עכשיו הייתי חודשיים, הייתי רוב הזמן בברוקלין, ובברוקלין אני נדאם לראות שבעלי בתים, וזה כל כך מחליש את הדעת שלי, אבל זה מחזק אותי, שבעלי בתים קמים בשלוש בלילה, ארבע בלילה, ועוסקים בתורה עד הנץ, ומהנץ מתפללים והולכים לעבודה. אתה לא מוצא את זה בארץ, אין את זה בארץ. בארץ יעני יש חילוק, או תלמידי חכמים, או אנשים פשוטים. אין את הדבר הזה שאתה רואה אנשים פשוטים תלמידי חכמים. זה מדהים לראות את זה, ביום ראשון שזה חופש שלהם, הם לא באים ב-3-4 בלילה, הם באים לנץ ישר ונשארים ללמוד עד 11 בבוקר, למה זה חופש שם, סנדי, ובעל, לכן זה נקרא סנדי, סנדי, יום השמש, כולם יוצאים לשמש, כולם יוצאים לקייף, מנדי זה מונדי, יום הירח, אחרי השמש בא הירח, אבל סוף סוף, אתה רואה, כולם נשארים עד 11, ואחרי 11 יוצאים עם הילדים לאיזהו מקומן, יוצאים, הוא לוקח אותם לפארק, הוא לוקח אותם קצת לטריין, הוא לוקח כל אחד למקום אחר. אבל איזה עוצמות אלה, ומה אתם חושבים? שהם באים, יושבים רגל על רגל ושומעים שיעור תורה? הם לא יושבים רגל על רגל ושומעים שיעור תורה, לומדים מסכת חולין, לומדים עיון טור בית יוסף, לומדים יורה דעה, לומדים אורח חיים עם סיכומים, עם עבודה, עם עמל, עם תורך, וזה בעלי בתים. אחד רופא, השני דוקטור, השלישי, אלה בעלי בתים אינטלקטואליים. צריך להיות רמת משכל אינטלקטואלית בשביל להבין איזה עוצמה זאת לקום בשלוש בבוקר בשביל לבוא ללמוד תורה ואחר כך עוד ללכת לעבודה. אז אני באמת מחזיק מזה, קצת מחליש אותי, אני בכלל לא מדבר על מה שהולך בשערי ציון. זה בכלל. אושן פארקווי, שערי ציון, תלך לשם חמש בבוקר, תרד בבית כנסת למטה, זה בית כנסת ענק, קומפלקס של סורים. ענק! אתה יורד למטה בבייסמנט שלהם, הבייסמנט שלהם, מה אני אגיד לכם? קשה לי לתאר, אולי אי אפשר לתאר, פי 10, פי 20 מהבית כנסת הזה. משהו ענק, מתחת לאדמה. וכולם שם יושבים לומדים, אני מדבר איתכם 5 בבוקר, בית מדרש מפוצץ, כולם בני 19, 20, 21, 22, 3, 4 מקסימום. כל מפוצץ. בהתחלה חשבתי, אמרתי אולי זה השכרה, אולי יש איזה משהו, אולי הם מקבלים פרסים. לא הבנתי את הרעיון. ואתה רואה איזה מסירות נפש, צעירים. מה מקים אותה מהמיטה? אדרבה, כשאתה צעיר, אתה יושן, קשה לך לקום מהמיטה? איך הם קמים מהמיטה? איזה כוח פנימי. כי הרב שהיה שם, זה היה חברותה של הרב עובדיה, הרב ברוך בן חיים, עליו השלום, והרב ברוך בן חיים היה חברותה של הרב עובדיה. הרב עובדיה טס למצרים, לקהיר, היה שם כול השנה.
כל השנה, ויעל יוסף ממצרים. עלה הרב עובדיה יוסף ממצרים והתיישב בפתח תקווה, נהיה דיין, ואחר כך רב של כל תל אביב, ואחר כך קיבל את המשרה להיות רבי הראשי. לפי ההלכה, החוק אז בארץ היה שרבי ראשי מתמנה, אי אפשר להוציא זאת מהתפקיד שלו. הוא רבי ראשי עד יום המיטה שלו. כמו הרב הראשי הרב של ירושלים. הרב של ירושלים זה תפקיד שכל הרבנים רוצים, יותר מראשון לציון. כי ראשון לציון, אחרי שנגמר הקדנציה שלך, נגמרת את הקדנציה, תעף הביתה, נגמר, זהו, גמרת, עכשיו יבוא אחד אחריך, יתפוס את הכיסא שלך. גם כולם רוצים לשים את הגלימה, מה, רק אתה שם את הגלימה? יש עוד אנשים רוצים, ולכן זה תפקיד זמני. אבל מי שמתמנה להיות הרב של ירושלים, זה עד המיטה שלו. עד המיטה, רבי צבי פסח פרנק, הרב משש, איך קוראים אותם? רבי צבי פסח פרנק, רבה של ירושלים. הרב שלום משש, רבה של ירושלים. הנה עכשיו הרב עמר, רבה של ירושלים. הוא גם היה ראשון לציון לפני, אבל יצא מהתפקיד, נכנס הרב אחר. עכשיו כשנכנס רב אחר, הוא מה יעשה? עשו אותו רבה של ירושלים. קדוש, הוא צדיק, אני אוהב אותו מאוד. רבה של ירושלים, זה תפקיד שאי אפשר להוציא. הרב עובדיה, כשהוא הגיע להיות הראשון לציון, ככה היה הראשון לציון. הרב הזה עד סוף החיים שלו. רק היו כאלה שלא כל כך מצחן ביניהם שהוא הרב הראשי, כי הוא לא היה עושה חשבון לאף אחד. מה שרוצה אומר, הוא לא היה פוליטיקאי. יש הרבה רבנים ראשיים פוליטיקאים. אומר ככה ועושה ככה וזה מה אני אגיד ולא אגידו, אז בוא נעשה ככה. לא, אבל רב עובדיה, מה שהיה אצלו עמוד היה האמת. הוא היה באש ובמים הולך אחרי האמת. לא מחשבן לאף אחד. מה שהוא רוצה, הוא אומר, העיקר להעמיד את הדת על תילה. וזה למה הקדוש ברוך הוא נתן לו עוז וגדולה וממשלה. למה? בגלל שהוא היה איש אמת. אז היו כאלה פוליטיקאים רשעים שלא מצחן ביניהם שהרב עובדיה הוא גם הרבה של ארץ ישראל, גם מקבל כסף מהמדינה וגם ידבר על המדינה, ולכן עשו לו איזה תרגיל פוליטיקאי לא יפה, קאץ' 22, עשו לו איזה תרגיל פוליטיקאי שמהיום והלאה מישהו רב ראשי שבע שנים עבר הביתה, לא לכל הזמן. ואז הוא קצת היה אפסט על זה, זה קצת צייר אותו, כי, אבל אני הגעתי לתפקיד הזה בזכות, לא הפעלתי קשרים, היום אם אתה לא בן של אח של דוד של, אתה לא מקבל כלום. אז הוא קיבל את זה, הוא לא היה אבא שלו בכנסת, או סבתא שלו הייתה מאחורי הקלעים, סידרו לו אח שלו, כלום, בכוח עצמו, בכוח התורה שלו, בזכות הוא קיבל את זה ולא בחסד. אז באו ולקחו את זה ממנו, אז הוא התעצבן אליו וככה קמה תנועת ש"ס. ואז הוא נכנס לתוך הכנסת מהדלת האחורית של הכנסת. לא רציתם שאני אהיה בפנים, אני בפנים. אבל על כל פנים, מה שאתה רואה מכאן, שיש כאלה חכמים שנותנים את העמל שלהם, את כל הכוח שלהם על התורה, אז הקדוש ברוך הוא מגביע אותם, מרומם אותם. ולכן סוף סוף, אדם שרוצה לעסוק בכל המעלות הגדולות האלה, דווקא צריך לעסוק במעלות הגדולות האלה בלילה. בלילה, איזה חלק של הלילה? לא משנה, אם החלק הראשון או החלק השני, העיקר שהיו דברי תורה מחודדים בפיך. כמו האנשים האלה בברוקלין, אתה בא, אתה רואה בית כנסת שלם בחמש בבוקר, בחורים, מה מקים אותה מהמיטה? הרב ברוך בן חיים, הרב עובדיה הלך לקהיר, הרב ברוך בן חיים הלך לברוקלין, והרב ציון לוי טס לפנמה. ציון לוי הפך להיות רבה של פנמה, והיה שמה ביד רמה מנהל את כל העסק שם ממש הלך. אסור אותו מיליונר, והוא היה גם תלמיד חכם עצום. היה תלמיד חכם עצום, והם כולם אותו מחזור. הרב עובדיה, הרב ציון לוי, וגם הרב ברוך בן חיים. הרב ברוך בן חיים הלך לברוקלין, והקים שם עולה של תורה, נתן להם אהבה של תורה, השריש בהם אהבה של תורה, ואני חושב שאחד הקהילות המדהימות ביותר שיש בארצות הברית בכלל, בברוקלין בפרט, זה הקהילה הסורית. אתה רואה איזה אהבה יש להם לתורה. מה שמעניין שפעם אחת הייתי שם, והם מדברים בערבית. ערבית, שיעור תורה של הרב ליאון גינדי שיחיה. אני שמעתי פעם מישהו מדבר בשיעור בערבית. יעני, זה הולך משהו כזה. אלא סיידתי, או הסיידתי, אשכרה, סופל, שאופל לאביי. משהו כזה. אילה, עמק, לבקד, לאוכתוק, או רבי יוחנן. ככה זה נשמע. מעניין שהעלונים שלהם בדברי תורה בשבת בערבית, אשר יצר על הקיר בערבית.
משהו מדהים, וכולם יהודים כמובן, אבל סוף סוף אתה רואה איזה קהילה ערבית, SLC, לבנונית, סורית, שהם כולם יהודים כמובן, וכולם הצליחו להרים קרנה של תורה, והילדים שלהם תלמידי חכמים, ואוהבים תורה, מכבדים תורה, והכל בזכות מה? היה מישהו שלימד אותם תורה, הסביר להם על להגיד תבוא יומם ולילה, ועכשיו אנחנו נכנסים ללילות ארוכים, ודאי שצריך בלילות הארוכים האלה לעסוק יותר בתורה. אז האמת שהכנתי לכם פרשת השבוע, ובסוף יצא קצת מוסר על הימים האלה, אבל אין דבר, מי שירצה לשמוע את הפרשת שבוע, שמה שהיה לי להגיד דברים חדשים, כבר אמרתי אותם בבית כנסת מוסיוף, אז תוכלו לשמוע את זה באתר. קדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה קדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לבך חרבה להם תורה ומצוות.